ברוכים הבאים לתוכנית לחופש נולדת, שתראה לכם איך בדיוק לנהל את הכסף ולהגיע לצמיחה כלכלית עם מסלול ליצירת ריבוי מקורות הכנסה והקטנת החובות. נרשמתם בהצלחה ואני מאוד שמח שניצלתם את ההזדמנות החשובה הזאת. אבל יש לי שאלה אחת חשובה בשבילכם. רוצים קיצור דרך רציני שיעזור לכם להיכנס למסלול כבר עכשיו ללא שום דחיינות או חובלי לידה של מתחילים? אם התשובה היא לא, אתם מוזמנים ללחוץ על הקישור לא תודה בתחתית הדף. אבל אם כן, יש דבר אחד שאולי תרצו לשקול להוסיף לפני שתסגרו את ההזמנה שלכם. כלומר, אם אתם יזמים, בעלי משפחות, שכירים או עצמאים שרוצים להשיג יותר מהכסף שלכם, אני רוצה להזמין אתכם לקיצור דרך רציני שיכול להכניס אתכם לתהליך כבר מרגע זה, פשוט תוספת כוח לקורס שכבר רכשתם. בוסטר פיננסי, הכולל סדנה פרקטית בזום, שנעבוד יחד על תהליך ההתפתחות הכלכלית שלכם, ונראה מה הצעדים הכי נכונים לכם למימוש ההתפתחות הכלכלית. אחרי הסדנה איתי תקבלו קיצור דרך רציני לחופש נולדת המיוחל. אני יודע, זה נראה קל מדי, אבל האמת, התפתחות כלכלית זה קל. צריך רק להאמין שאפשר ולעשות את הפעולות הנכונות. אנחנו נמצאים בעידן מאתגר של עליית מחירים, תוחלת חיים גבוהה בקצבת פנסיה נמוכה. כך שאנחנו חייבים לקחת אחריות אישית, כלכלית, ולא להאשים אף אחד. זה לא יעזור לנו. הבעיה שהיום זה לא שאלה. בעידן של היום חייב להתנהל כלכלית בדרך האחרת. ליצור ריבוי מקורות הכנסה ולדאוג להגדיל את ההון הכלכלי שלנו. אחרת נזדקן בעוני. כיום זה אפשרי לייצר מספר ערוצי הכנסה, אבל לצורך זה חשוב להתנהל כלכלית בצורה מאוזנת, כאשר אנחנו חוסכים כסף למטרות הכלכליות המשפחתיות שלנו. וכאן מתחבא לו היתרון הגדול של ריבית דריבית. ככל שנתחיל להתנהל כלכלית בגיל צעיר יותר, כך יהיה לנו הון כלכלי גדול יותר בעתיד. לכן אנחנו כאן. המסע להתפתחות כלכלית מתחילה קודם כל במודעות האישית, ואחרי זה ניתוח נתונים כלכליים ולראות מה נקודת ההתחלה שלך לעבר המסע להתפתחות כלכלית. כי בוסטר פיננסי, כשמו כן הוא, תוכנית ליווי שמציגה את כל התהליך שיש לעבור, ובתוספת הסדנה איתי יהיה לכם את כל הכלים להצלחת התהליך. אז איך זה עובד? לוחצים עכשיו על הכפתור הצהוב למטה ונרשמים לבוסטר פיננסי. מיד לאחר ההרשמה תקבלו מייל. בנוסף למייל שקיבלתם לקורס לחופש נולדת, עם כל הפרטים על הסדנה הקרובה וגם אלו מסמכים עליכם להכין לטובת הסדנה. חשוב לציין, בנוסף למחיר המיוחד של הבוסטר פיננסי, ההצעה הזו הינה חד פעמית לעכשיו ולא תפגשו אותה שוב בעתיד. אם התפתחות כלכלית מעניין אתכם, קחו הצעה הזו בשמחה רבה. אז כמה שווה לכם להוסיף את הבוסטר הפיננסי הזה? הוספה לתוספת של התוכנית לחופש נולדת. האמת הרבה כסף. מספיק שתיקחו איתכם 10% מהתוכנית, תרגישו שינוי כלכלי של 300 שקל בחודש, כל חודש. אבל אני רוצה לתוספת של הסדנה, בוסטר פיננסי, רק 163 שקלים בלבד, ואתם צעד אחד קטן מתחילת בניית החופש הכלכלי שלכם. אבל שימו לב, את ההצעה הזאת ניתן לממש רק כאן, רק עכשיו. המטרה שלנו היא לעזור לכם לגרום לזה לקרות ולהצליח. לכן תקבלו אחריות ל30 יום עם החזר כספי מלא. ולכן, כל מה שנותר לכם זה להוסיף את הבוסטר הפיננסי להזמנה שלכם בקליק אחד. פשוט לחצו על הכפתור הצהוב שנמצא מתחת לוידאו הזה. ממתין לראות אתכם איתי בתחילת המסע להתפתחות הכלכלית שלכם. ביי בינתיים.